נכון לתקופתנו. אוי למי שיחשוב. מי הזיז את הגבינה? מי הזיז את הגבינה? אחרי קיומו בעולם. של מי? והכרתו מה שקיים. תיאות גלידה? ככל שהוא מכיר את מה שישנו, וזה חרטה. וכאשר הוא נכנס לחרטה הזה והוא כבר קיים בו, אוי לו לעלות לראש שלו שהוא יבוא, יתקדם כמו ניו לוגיקה. לחשוב על חשיבה want new לוגיקה. על זה שהוא רוצה דרך חיים אחרת מעבר למה שבנה לי, שהוא יתרגל, שהוא הכיר פה בעולם. אוי לו לחשוב שהוא רוצה משהו אחר, משהו שהוא לא היה בו, משהו מתקדם, משהו טוב יותר, משהו חיובי למען האדם, למען הקיום האנושי, למען חיותו פה בעולם. עצם זה שכאשר יש כבר יש היסטוריה ויש כבר ידיעה למערכת שכאשר הבן אדם עצל, אז כל המערכת גם שוקעת יחד איתו. עצם זה שהוא מתעצל ולא מביא כל תועלת, אז כביכול מזיק למערכת. ולכן לחשוב על ניו לוגיקה, על לשנות אופן חיות למה שיכול להיות יש בעולמנו. למי שאין לו, יש לו. עדיף לפעמים להיות בלא מאשר בלא להיות במה שישנו. כי כאשר אתה כבר מכיר והמערכת כבר יודעת שזה מה שיש וזה מה שאתה מכיר, אז כאילו אתה שייך לזה. ושיום אחד תגיד נמאס לי, לא רוצה בזה, ולא תביא כל חיוב כביכול דאז, המערכת כביכול בהפסדים. ולכן אני שבאתי מכלום, למדתי מה זה כלום והערכתי את הכלום, ועכשיו ללכת למה שיש לאדם הממוצע שקיים עם רצון לחיות. התשובה היא טלטלה, כי כאשר אתה הולך לכיוון מסוים, אתה עלול להיות שם במערכת, כי לזה אתה שייך. שמח לשתף ממני יוסי אלף, ומי שכבר שם הוא צריך תמיד שיהיה יחד איתו, שילמד עם כל מה שהוא מבטא כלפי חוץ במה שיש במציאות, תמיד שהוא יהיה לו החזק, שיהיה לו עתיד עם חיות חיובית כגון כתיבה, ציור, מחשבה, כדי זה שאולי במשך החיים
החיים ככה, זה מה שלדעתי נותן החזק לעתיד, שאתה מבטא חיוב בתוך מה שישנו, ואולי במשך הזמן אם אחד ועוד אחד יבטאו זאת כך, אין ספק שיהיה חיוב והתחשבות למה שישנו וקיים בעולם, גדול אבל קטן, ועבור חלקנו חבל על הזמן. שמח לשתף ממני יוסי אלף.